השבוע היה לי לשאול. אמר לו, לך רד כי שירת עמך ולא אחי, שזה הערב. כשברוך הוא כעס עליו, למה קירבת גרים? אתה לא שאלת אותי, לא התייעצת איתי. וברבנו אנחנו רואים שההתפארות הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא זה שגרים מתגיירים גויים ואנשים שחוזרים בתשובה רחוקים, שזה ההתפארות הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא. אז לכאורה זה למה ברוך הוא כעס על משה שקירב את הגרים, את הערב. עוד מה, אנחנו עכשיו כמה ימים לפני ראש השונה, לפחות בימים האלה, עוד שבוע, עוד כמה ימים, כולם מתכוננים לראש השונה. ההסגלוס בראש השונה, רואים שההסגלוס בראש השונה, שהדבר הראשון שצריכים להמליך את השם יזבורך, צריך להמליך את השם יזבורך. ואנחנו רואים, אמרו לפני מלכיאס, כדי שחז"ל אומרים, כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות, כדי שתעלי זיכרונכם לפני, ובמה בשופרות. מה זה שופרות? מה זה שופרות? קודם כל יש מצווה שתקיע שופר בפוים, אבל בשופרות זה הכוונה די שאנחנו מזכירים, רוב הפסוקים שאנחנו מזכירים בפסוקים ב-18 אנחנו מזכירים עתה נגלייסו, בענן כבודךו, לעמך ישראל, מזכירים את העניין של קבלת התורה. ברגע אצל רבינו רואים התורה האחרונה של הרבי אמר, זה תורה חס בחלק שני, תיקו תוכחה. הרבי מקשר הרבה בין שבועות לראש השנה. והרבי השלים אפילו את התורה שבשבועות האחרון של רבינו הרבי לא אמר תורה, והרבי השלים את זה בתורה תיקו תוכחה. בתורה האחרונה הרבי השלים את זה, זה היה נקרא התורה האחרונה של רבינו לכאורה, ושם יש הרבה כאילו הרבי הניח תורה לדורות בהרבה דברים. בסוף התורה הרבי מדבר שם על כן ראש שונה ובחינת סימונה, כי עיקר הראש שונה תלוי בסיוון שהוא קבלת התורה, שעל ידי זה נתקנה אימונה ומתגלה העניין של בחינת המדמה, עניין הנבואה, עיקר תיקון המדמה והאימונה זה על ידי הנבואה. ורבינו מגלה שמה בתורה של כל זה עוד תורה קשה, על זה לבד אפשר לדבר הרבה שעות, ובפרט שזה נוגע, התורה הזאת היא נוגע גם בדורנו אנו, שרבינו מדבר שם בעניין. אני לא רוצה להיכנס לזה כי אני רק אומר שעניין של מנהיג הדור, והבחינה של מנהיג הדור, ושל מנהיג הדור יש לו בחינה אחרת, וכו' מה שהרבי מדבר שם, שזה התורה האחרונה של רבינו, שהרבי דיבר את זה, והרבי מקשר את זה לעניין של תקיע שופר, ובתשרי זה חידוש העולם, הרבי מדבר כל העניין הזה. אבל מה זה כל התכליס? התכליס, תורה חס בחלק שני, התכליס הוא
שיש הסגלוס בראש השונה, יש הסגלוס בראש השונה, מה שאין הסגלוס במשך כל השנה. וזה מוצאים, רב נוסן מעריך לדבר על זה, בהלכות פריקה ותהינה. אני לא כל כך חשבתי לדבר מזה, רק רב משה התחיל לשאול שאלה, אז אני מתייחס לשאלה שלו. רב נוסן כותב שכל העניין בפרט של ראש השונה, כל העניין, ראש השונה, יום כיפור, סוכות, בכללות שאנחנו נכנה את הדברים האלה, אני מוריד זה עניין של להחדיר את האמונה שאין עוד מלבד. להכניס את האמונה שרק הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, והקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והקדוש ברוך הוא בורא בכל שנה ושנה, מתחיל תחילה סבריה, ומי שאפילו יודע מי"ז באלול יש איזה בחינס כבר, בהתעוררות יותר גדולה בעולמות העליונים, ואולי לפני כן יש התעוררות יותר גדולה בעולמות העליונים, אבל העיקר מתחיל מחפי אלול שאז, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם. ומתחילת הבריאה עד 6,000 שנים הקדוש ברוך הוא בורא, נותן כביכול כל יום בטובוי מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. ויש בחינה שיש בריאת העולם בכל יום, ויש בריאה שהקדוש ברוך הוא בורא את זה בראש השונה. אבל התכלס הוא כל הראש השונה וכל התכלס, עוד מעט נראה בליקוטי ההלכה, זה קטע, לא חשבתי, זה הכל התכלס לגלויס, שיכירו כל הבריאה כולו, שהקדוש ברוך הוא מנהיג הבריאה. וזה רב נוסן אומר, נקרא לזה, רב נוסן אומר שזה מה שאנחנו אומרים, קודם תקיע השופר, אני לא יודע אם אצלכם אומרים, קוראים את הפסוק, כל העמים תיקו חוב, אריו, אז כהשם עליון נוירו מלך גודוי על כל זה, ואחרי כן כתוב בפסוק האחרון, נידי ועמים נאסופו עם אלוקי יעקב. מה רואים, מה כל המושג לפני תקיע השופר, שאת כל העניין הזה שאנחנו מבקשים את המזמור הזה, הרי כל העם תיקו חוב, הריעו לפני זה, אנחנו מבקשים על כל העולם, שכולם יחזרו בתשובה, כולם יחזרו ויכירו את הזה. ורב נוסן מעריך שם לדבר בהלכות פריקה ותהינה. אני אומר עוד פעם, אני לא חשבתי לדבר מזה, רק היות ושאלו כאן שאלה ברבים, אז אולי מהשמיים רוצים שנדבר על הכיוון הזה. ורב נוסן מעריך שם לדבר שאני לא יודע אם באמת ככה, בדיוק עם כל הנוסחאות זה ככה, אבל רב נוסן אומר שכל ההתחלה זה מראש השונה, ומעריך שם לדבר על העניין הזה שבכל השנה אנחנו אומרים המלך יושב על כיסא רחמי, ובראש השונה אומרים המלך יושב על כיסא רחמי. אני לא יודע אם בכל המחזורים יש את החילוקים האלה. מה? אני לא יודע אם אצל האשכנזים יש את זה, אבל רב נוסן כותב את זה. כל השנה אומרים אל מלך יושב על כיסא רחמי. כן, אבל רב נוסן כותב בהלכות פריקה ותהינה, כל אחד יכול להסתכל. אני לא אומר דבר שלי, הוא שאל משהו, וזה שייך הרבה לראש השונה. רב נוסן כותב, וזה מה שמתחילים בראש השונה, המלך יושב על כיסא רם וניסו, כי אז עיקר התיישבוס מלכוסוי על הכיסא. כביכול, כי בראש השונה נברא העולם שבו השם יסבורך בפעולוס משונוס,
הרבה מאוד. וזה כל עבודתנו, תשמעו מה שכאן עבודה חדשה בכלל, מושג של ראש השונה. וזה כל עבודתנו בראש השונה, לגלוס לכל באי עולם, שהשם יזברך ברא העולם, שכל הפעולות משונות נמשכים מאחדוס הפושט יזברך. מה פשט? יש אחדוס הפושט שזה נמשך אשפויס תיוס כביכול, הקדוש ברוך הוא משפיע, וזה, מה זה? שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם. זה כל התכלית של ראש השונה. ועל כן עוסקים אז בראש השונה, בריבוי אוידויס ושירוס ותשבוכס, אז אוחזים הרבה ברדעות ושירוס ותשבוכס, כמו שיעזו לנו קדמונים פיוטים ערבים, שכולם אוידויס ושירוס נפלויס, כמו עתו השם אלוקים בשמיים ואורץ, ומלך עליון, מי שיודע, בפיוטים שיש, לא יודע אצלכם, כי על ידי האוידויס, תשמעו מה שכתב, זה משהו אחר ראש השונה בכלל, כי על ידי ההודעות נתגלה אחדות הפשוט, מתוך הפעולות משתנות כנ"ל, שעל ידי זה עיקר תיקון בחינס כיסא הכובד, לישב עולב כביכול. מה זה נקרא פעולות משתנות? פעולות משתנות לכל בן אדם, יש פעולות משתנות, כל פעולה, כל מה שהוא עושה, כאן אני אוכל, כאן אני עושה שולחן, כאן אני עושה משהו אחר, כאן אני הולך לישון, כל בן אדם יש לו פעולות המשתנות. והעבודה של בן אדם, שיגיע למדרגה שביסיה של מנגדי סומית, שבכל פעולה ופעולה שהוא עושה, בכל עבר ועבר שהוא עושה, מגופוי, וכל מחשוב ודיבור ומייסה, שיהיה באחדוס הפושט של דבקות עצומה בהשם יזברך. זה התכלס. יש בן אדם שהוא מתי הוא דבוק בהשם יזברך? מתי שהוא לומד תורה, אבל הוא סוגר את הגמרא, הוא חוזר הביתה, הוא הולך ברחוב, אז הוא הולך, הוא רואה מה שהולך ברחוב. יש אחד שהוא דבוק בתפילה, יש אחד שדבוק בשבת קודש, אבל השלימוס הוא של בן אדם, שבכל הפעולות המשתנות, הוא יאחד את עצמו עם השם יזברך, שזה המדרגה שהביסי השם לנגד תמיד. מה זה שהביתי? מלשון השתבוס. בכל מצב ומצב שאני נמצא, בין בעלייה, בין בירידה, יש לי בית, אין לי בית, יש לי כסף, אין לי כסף, אין עוד מלבדוי. אני צריך להיות דבוק בהשם יזברך בתכלס הדבקות. זה מה שצריך. ועוד מעט נראה במידה מסוימת שזה כל העניין של ראש השונה, שהרוב עם שבאים בקיבוץ הקודש, שאנשים מתכנסים בקיבוץ גדול. מה זה בקיבוץ גדול? פעולת המשתנות, פעולות משתנות. יש 100 אנשים, זה 100 פרצופים. 100 אנשים זה 100 דעות, אולי זה 1000 דעות ב100 אנשים. אבל זה פעולות המשתנות, ובפעולות המשתנות אנחנו צריכים להמליך את השם יזברך, ולבטל את עצמנו לאחדוס הפושט. וזה נקרא, רב נוסן לא כותב את זה כאן, אבל במקום אחר רב נוסן מסביר מה זה נקרא ברוב עם אדרס מלך. מה זה נקרא ברוב עם? על פי רוב, בזוהר הקודש מובא מה שהוא אמר, מה שרמוש אמר, עם זה נקרא לפעמים הערב רב. עם זה נקרא פשוטי. רוב עם, מתי שיש רוב עם, יש ציבור גדול. אדרס מלך, מה זה נקרא אדרס מלך? יש ברוב עם, יש הרבה דעות, יש פעולות המשתנות, כל אחד הוא בריאה בפני עצמו, כל אחד יש לו הבנה אחרת, כל אחד יש לו תפיסת חיים אחרת, כל אחד יש לו, כמו שאומרים, חינוך אחר, כל אחד כשם שפרצופיהם שונים, ככה דעותיהם שונים, וממילא יש פעולות המשתנות, ועל ידי הפעולות המשתנות יש הרבה דעות,
ומזה נובע במציאוס אצלנו בבריאה, שיש מחלוקות, ויכול להיות שאפילו מהמחלוקת זה נובע לדברים יותר חוץ מהמחלוקת, עושים כל מיני פעולות במחלוקת, כל אחד עושה פעולות להראות שאני צודק והשני לא צודק, ועושים פעולות, כל מיני פעולות להרוויח, כמו שיודעים, כל אחד רוצה להיבחר, אחד רוצה, שתי אנשים רוצים, עושים כל מיני פעולות, כל מיני אמצעים שאני אצליח בדברים שלי, וזה נקרא פעולות המשתנות. יש כל מיני פעולות, אבל מה זה? ברוב עם, מתי שיש ציבור גדול, אדרס מלך, מתי שבאים לקיים איזה מצווה, ברוב עם אדרס מלך, אז מתגלה מלכו של אוילום, שיש הרבה פעולות משתנות, יש הרבה אנשים, כל אחד יש לו דעה אחרת, כל אחד יש לו מציאות אחרת, כל אחד הוא נולד משפחה אחרת, כל אחד מעדה אחרת, שם יש פעולות המשתנות הרבה, אבל מפני שאנחנו באים ברוב עם, אז אנחנו שם זה מתגלה אדרס מלך, התגלוס שכבוד שמיים. כל התכלית של הבריאה, וזה רב נוסן כאן, עוד מעט נראה עוד כאן קטע, ועל כן מתחילים אז המלך יושב על כיסא, אומרים בלא יהי, אתה שומע? אומרים בלא יהי, הכוונה, דייקה לאוירויס, כי אז עיקר התחלת ישבתו על הכיסא. ראש השונה זה התחלה שהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו יושב על הכיסא, כי בכל השונה אומרים המלך היושב. מה זה היושב? שיושו כבר היינו מראש השונה, שאז כביכול הושיבו אותו ישראל על כיסא. אנחנו בראש השונה משיבים את הקדוש ברוך הוא על כיסא, וזה מה שזה נקרא, אמרו לפני מלכיאס, כדי שתמלכוני עליכם. תגידו את המלכיאס, זה רב נוסן לא מזכיר מה שעכשיו אני אומר, אבל אני אומר את זה בתוך אמרו לפני מלכיאס, כדי שתמלכוני עליכם. על ידי שאדם אומר את הפסוקים, אז אדם מקבל על עצמו עול מלכות שמיים. כי אתה בראש השונה, זה מהלך אחר לגמרי מה שזה, כי אתה בראש השונה, אז מגל עם ישראל שברא היום את העולם, והמשיך כל הפעולות משונות מאחדות הפשוט. יש פעולות שונות, עכשיו זה קר, עכשיו זה חום, עכשיו זה יש אש, עכשיו יש מים, זה נקרא פעולות משונות, שהכל הקדוש ברוך הוא ברא את זה. ועל כן, ברכס מלכי זכרוני ושופרו שמוסיפים בראש השונה, מתחילים בשבח עלינו. דבר ראשון, מבקשים עלינו. אומרים עלינו לשבח באמצע 18. למה? כי זה עיקר ראש השונה לאוידויס לעלה לשבח לאדוין הכל, שלא עשינו כגוי הרוצויס, שהקדוש ברוך הוא לא עשה אותנו גויים. הכוונה, בוא נדבר, אם אנחנו לומדים את התורה הזמרו, העיקר ראש השונה שלא עשני גוי, אנחנו ברוך השם לא גויים, שזהו אשרינו ענה, שאנחנו לא גויים, אשרינו שאנחנו עם ישראל. ועל זה לבד יש עוד הרבה אני מעלים, יש הרבה לדבר, כי מישהו רואה את הזוהר מה שתוקעים לפני התקיעס, שם כתוב שבא ינקב, בא איסוף, והכל מה זה? המלחמה הזאת, במי בוחרים? בברוכת שהקדוש ברוך הוא בוחר אותנו לעם. ויש על זה הרבה לדבר מכל מיני ספרים. אנחנו מתרכזים כאן בדיבורים של הרב ורב נוסן, זה העיקר. אנחנו לא יכולים להתפשט יותר ויותר, אבל זה התמצית כאן, שעל די זה עיקר הסגלות אחדוס הפושט כאן, שזהו עיקר קדושת ראש השונה. עיקר קדושת ראש השונה שהתגלה שהקדוש ברוך הוא מלך. הקדוש ברוך הוא מלך,
ועל כן בשבח זה שלעלינו כבשו את יריחו ונכנסו לארץ ישראל, כמו שאמרו חז"ל, כי עיקר כניסת לארץ ישראל היה לבנויס בית המקדש, ששם, מה זה בית המקדש? עיקר איסגלוס אחדוס הפשוט, שזה זוכים על ידי תוידה ועדוה שאנחנו מוידים או משבחים לו יסבורך עניים אז גורלנו, ששמת חלקנו וגורלנו חולה, שלא שמת חלקנו וגורלנו ככל עמנו, שאנחנו שזה השבח הנפלא של עלינו. ועל כן אומרים עלינו בכל יום אחר התפילה תוידה ועדוה, שהוא גם כן אשרינו ועלינו שאומרים ג' פעמים בכל יום, התחלה וזה הסוף, כמובן נוץ זה ומוידים יותר על אשר בחר בנו מכל העמים, כמו כן נשלם הדיבור יותר מתגלה אחדוס הפושט יויסר, וכל מה שנתגלה יותר, תשמעו, זה קטע אמנם שלא שומעים את זה, שמדברים את זה שזה כל העניין של ראש השונה, אבל אנחנו קוראים כאן רב נוסן, וממילא אחר כך ומוידים יויסר על שבחר אותנו מכל העמים, כמו שנשלם הדיבור יותר ונסגל לאחדוס הפושט יותר, וכל מה שמתגלה יותר נתגלה הודעה יותר, כמה שמתגלה אחדוס, כי על ידי התגלות אחדוס הפושט מתוך פעולות משתנות מתבטלים הגלויות והצרות יותר, וכן חויזר חלילה לטויבה. ועל כן אנו אומרים אשרינו וכל השיר הזה ותשבוחס קודם התפילה, וכן אחר כך בואו חלקנו שבראנו לכבודו ודלנו מן הטועים, עד שאנחנו מסיימים בעלינו לשבח שהוא שבח נפלא ונוירו על שזכינו לקדושת ישראל, כי נורד ספר בתחילוסו, בהתחלה אנחנו אומרים אשרינו מתת חלקנו, ואחר כך התפילה כי תוידה ודה, כי כל עבודתנו בעולם הזה, תשמעו לשון של רב נוסן, כל עבודתנו בעולם הזה הוא תכליתנו לעולם הבא. כל מה שאדם עובד כאן באוילום הזה, זה התכליס להגיע לאוילום הבא. כי זה עיקר ששוע אוילום הבא, כמו שכתוב בתחילת הספר חלק זה, כימי דוה, חנוך זה, ועל כי סמוך לעלינו לשבח כל השוי נהלוכת, בכל יום יפתח לו שהוא בין אוילום הבא, ואחר כך עלינו לשבח שזה בחינת סטוידו, וזה עתו קודש יוישב תהילת ישראל, על ידי זה הוא יסבח יוישב. וזה אומר עוד קטע, ואחר כך נתייחס לעוד זה. רב נוסן אומר, וזה מה שקודם השויפו, אומרים מזמור כל העמים תיקו קוף, כשם אליון נוירו מלך גודל דייקה, מבחינת אונגלסות, וזה יד ברמים תחתינו, לאומים תחת רגלינו, שכל עמים ולאומים של עיקר הפעולות משתנס, אומס אוילום זה כל אומה זה פעולות משתנות, כולם יוניחלים ונתבטלים אלינו, שאנו נכללים בו יסבורך, שזה כלוליוס כל הפעולות המשתנס הרחוקים מאוד מאוד מאחדוס הפושט, שזה העיקר מרויס גדולס מלכוסו וכבודו יסבורך, מבחינת מלך גודל. הקדוש ברוך הוא מלך גודל, וזה יבחר לנו נסנחלסנו. מה זה יבחר לנו נסנחלסנו? היינו בית המקדש, ששם עיקר איסגלוס הזה, וזה אולו אלוהיקים בישרוע, השם בכל שופר זמרו אלוהיקים זמרו, היינו כל 10 מיני נגין הנמשכים מהשופר, איתי ונגם מטריו, וזה מולך אלוהיקים על כל גויים, אלוהיקים יושב על כיסא קודשוי, יושב דייקה, אלוהיקים יושב, וכן מסיים אחר כך נדי ועמם נאסופו, שהם הגיירים, אתה שומע? כמו שאמר חז"ל, שכל זה בבחינת כלוליוס פולוס משתנוס, באחדוס הפושט שעל ידי זה אלוהיקים יושב על כיסא קודשוי, בבחינת יושב על כיסא רחמי. וזה מה שאומרים בשבת, גם כן, יש כאן אריכות מה שאומרים בשבת ביום השביעי, אני רק רוצה להגיד את אחר כך ניכנס בעובי יותר,
וזה מה שאומרים בשבס, ביום השבת ניסה לביושב על כיסא כבודוי. מה זה כעיקר איסגלוס אחדוס הפושט ובשבס? מה זה? כי זה בחינת ישיבה על כיסא כביכול. הקדוש ברוך הוא אחד לאלה ליסב על כיסא עד יסבדה ברזה דאחד, מה שאומרים ברזה דשבס שמה. וכל המאמר הקודש הזה שאומרים אותו בכניסת השבס זה רזה דשבס, כאן כן, מה שכגבנה, מה שאומרים אצל חסידים, אני לא יודע אם בכל המקומות אומרים את זה. רב נוסן מסביר את זה, מה זה שמגיע שבס, אז יסגלות אחדוס לפושט למטה, זה דאבידה ברזה דאיכות, זה השכינה הקדושו בדור מטו, יש הבחינה מתייחדת למטה, והקדוש ברוך הוא לא יושב על כיסא הרחמים ולא מסעליונים עד שלמטה ממליכים אותו. אנחנו שיושבים כאן ואנחנו אומרים, יש כאן עריכות ברב נוסן לגבי שבס, שעל ידי שאנחנו ממליכים את השם יזבורך, אז אנחנו גורמים שכביכול הקדוש ברוך הוא יישב על כיסא רחמים. אני אוסיף על זה, אנחנו רואים כי יד על כסקה מלחום אל השם בעמולק. מה זה? כל זמן שיש עמולק בעולם, אז הכיסא השם אינו שולט. מה זה ראש השונה? שאנחנו אומרים המלך יושב על כיסא רחמי, או שכל יום אומרים 13 מידס כל מלך יושב על כיסא רחמי, מה אנחנו אומרים? שהקדוש ברוך הוא כן יושב על כיסא. מה הפשט? עמולק, מה זה עמולק? כל התכלית של עמולק בא מזרעו של עשיו, שזרעו של עשיו אומרים אנחנו עם הנבחר. כאילו שעם ישראל זה לא עם הנבחר, זה הגויים, וזה כל הסינא, מה שניתנה התורה לישראל, הר סיני, מכאן מי ירדה סינא לאוילו. ומסוילו לא יכולים לסבול שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ושהקדוש ברוך הוא בחר אותנו מכל העמים. מה זה העבודה שלנו? העבודה שלנו לעשות גרים ובעלי תשובס, לגלויס או לפרסם שיש בויר כל העולם. זה כל התכליס. משה רבינו שהעלה את הערב רב ממצרים, משה רבינו חשב שבכוחו על ידי הניסים והנפלאות שמשה רבינו גילה ועל ידי יציאת מצרים, ועובדה שהערב רב הם התקרבו לשם יזבורך, ועובדה שהם קיבלו על עצמם את התורה, רק הרע שביקיר בו התגבר עליהם בצורה כזאת שאפילו אחרי קבלת התורה הם עוד לא היו שלמים, ככה רב נוסן זה, והם עשו את המעשה העגל. והמעשה העגל הזה זה גרם שכל ישראל חס ושלום נכשלו גם כן בעקיפין היה ירידה. בשעת קבלת התורה כלל ישראל הגיעו למדרגות הכי גבוהות. מה הגיעו? שהקדוש ברוך הוא בשעת קבלת התורה פתח את כל השערים למעלה ואמרו התורה סולדס כהשם הוא האלוהים, אין אלוהים מלבדו. ראו את הדגלים, ראו את הכיסא הכובד, עוד יותר פונים בפונים דיבר השם עמנו. עוד מעט נקשר את זה לראש השונה. פונים ופונים דיבר השם עמנו, ראו הסגלוס השכינה. אבל אחר כך ירדו מהמדרגה שלהם ועשו את העגל. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך קשיח את עמך. מה פשוט? כלום נתתי לך גדולה, כל מה שנתתי לך גדולה נתתי לך בשביל כלל ישראל. ואם היה ירידה, לך זה נון שרי בינה, כך בשלוח יש מסביר, ומשה רבנו ירד מהמדרגה שלו. מה פשוט? כמו שאין מלך בלא עם, כמו שאין מלך בלא עם, לא שייך להיות מלך בלי עם, זה כל הראש השונה, שאנחנו ממליכים את מלכה של אוילום, אבל מלכה של אוילום הוא מלך,
יכול להיות שהוא לא צריך אותנו, הוא מלך בלעדינו, אבל אין מלך בלא ים. המלך צריך שיהיה לו צבא, שישבח אותו, שייתן לו את הכוח. מי שיודע בספורים, בספרי קבולה יש, תנו אויז לאלוהיקים. אנחנו מאוילום השופל הזה, מאוילום התחתון הזה, עוד אני לא רוצה להגיד יותר עוד, מהעשור כיסרין דמסבוסה, שאנחנו נמצאים בכזה שאול תחתיס, בכזה רחוב, בכזה חשכס, בכזה דבר, מכאן, מהעולם השפל הזה, לקדוש ברוך הוא יש מלוכים מעלה, מלוכים יחזו, בחיל יחז יחזו, ויום ראינו יום הדין, בשמיים שמיים, פחד, אימה ואירה, כל רגע מלוכים אומרים שירה נשרפים, מכבוד יסבורך, וכאן אנחנו מסתובבים כאן בעולם, אנושים שפלים ופשוטים, ואנחנו כאן, ומהעולם השפל הזה, מכאן מהאוילום החשוך הזה, אנחנו ממליכים את מלכו של אוילום, את האוילום העשייה, יצירה, בריאה, אצילוס. אני יודע, יש עוד אוילומס בגבויס עד אין סוף. מאיפה כל העלייה אוילומס? מהאוילום השפל הזה. מאצלנו, מהפולס המשתמס האלה, שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו בעלמא חשיכה כזאתי, ומכאן מתגלה כל האור של השם יזברך. וזה הנקודה. מוישה רבינו הוציא את כלל ישראל ממצרים, לקח איתו ערב רב, באמת הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אבל מוישה רבינו התכליס שכל הצדיקים, שהצדיקים העבודה שלהם לגלוס את אחדותו יזברך, שכל העולם כולו יכיר שיש בורא כל העולם. אנחנו מניחים תפילין, מי שרואה בתורה מ' ועוד כמה תורס שהרבא מקשר את הראש השונה לאנוכס תפילין, ואיסגלוס, הפהר והמויכין, מי שיודע תורה מ' שהרבא אומר, מה זה תפילין? אתה שומע? מה זה תפילין? וראו כל עמי האורץ, כי השם נקרא אליך ויראו ממך. מה זה תפילין? אנחנו היינו צריכים ללכת תפילין ברחוב, וגוי יראה זה, גוי יברח לצד השני של הרחוב. יפחד, וראו כל עמי האורץ, כי שם השם נקרא אליך, שיש לו תפילין על הראש. אז היה צריך להיות אימה ואירה. אבל אנחנו לא רואים את זה, אז יש כבר הרבה זה מכיוון שפעם אחת שמעתי בשם הרב אוזנר, פעם אחת שאמר בכנס לסופרי, אז הביא איזה מיצה שמורים, ספר של קבולה, שמפני שאנחנו לא יודעים ליחד את השם מסגדיר לכתוב כמו שצריך להיות, בייחודים, בכוונס, וכל מה שצריכים, אם היינו זכאים לזה, אז היינו רואים שמישהודי מניח תפילין, אז אין לו קורא לו שום דבר, כמו כנפי יוינה בגמורה שם רואים. אבל אנחנו רואים למה הוא אומר שאנחנו לא אוחזים בכאלה מדרגס, זה ההסתורה הגדולה מה שיש בעולם. שאם היינו מניחים תפילין, אז היה צריך להיות שכל הגויים יברחו מאיתנו, וראו כל העם מאורץ, כי שם השם נקרא לך ויראו ממך. יפחדו, אלא מה? זה ההסתרה הגדולה מה שיש. נחזור לענייננו. מה זה ראש השונה? מה זה השפעה של ראש השונה שאנחנו ממליכים את השם יזברך על כל העולם כולו? זה נקרא עבדות שאנחנו מגלים שהכל זה השם יזברך. בראש השונה אנחנו ממליכים את השם יזברך, לפי זה אחד הטעמים שבראש השונה אפילו לא מתוודעים על חטאים. ממליכים את השם יזברך. איך אתה ממליך? אתמול חיללת שבת. אני מולך חטאים, מולך פשועים, חטאתי, אביתי, פשעתי. רבי שם תרחם עליי, איך אני אומר, המלך היושב על כיסא רחמי, כמו שיש מייסי עם הברדיצ'בר,
שהגיע לראש השונה ואמר המלך, אז הוא התעלף. אז למה הוא התעלף? הוא אמר עד היום, אני לא, איפה, היא מלכה ענה, אז איפה היית עד היום? כמו שהגמור אומרת בגיטין שמה, עם מייס עם רבי יוחנן בן זכאי, שהוא אמר לו, קרא לו מלך, אם אני מלך, אז למה עכשיו נזכרת? אלא מה, יש מתגלה בראש השונה, אור כזה מתגלה שהקדוש ברוך הוא מלך על כל העולם, וזה אמרו לפני מלכיאס, כדי שתמלכוני עליכם. האור הזה שמתגלה, זה בתחילת הבריאה, זה תחילת השנה, מתגלה אור שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. וכל שנה ושנה, לפי מי שרואה בספרי קבלה, אני לא רציתי לדבר, זה כל שנה ושנה זה עולם אחר, זה פרצוף חדש, זה עולם אחר לגמרי. בריאה חדשה, כך כתוב בספורים. ומילא, כל שנה ושנה שמתחיל הבריאה, אז יש, כמו שמי שלומד תורה הראשונה, יש קיטרוג המלוכי. מה אין שכתיב קדם? למה אתה בורא את הבן אדם? הבן אדם יעשה עבירות. ועוד יותר, לא רק שבן אדם יעשה עבירות, אלא ביום הראשון של הבריאה, שזה נקרא יום שישי של הבריאה, התחילת הבריאה היה בכ"ה אלול. בכ"ה אלול זה היה היום הראשון של הבריאה, יום השני של הבריאה זה היה כ"ו, יום השלישי כ"ז, כ"ח, כ"ט זה היה יום חמישי, יום שישי של הבריאה היה א' אלול, א' תשרי, וביום הראשון שנברא האדם הראשון, בתו יום הוא חטא, בתו יום כבר היה פגם שהאדם הראשון פגם, שזה הפגם הגייבה או פגם אנהם לו, איך שזה נראה, שבזה האדם הראשון רצה לדמות פגם בפגם המלכות של כבוד שמיים, כמו שהנחש, מה הנחש? הלך להסית את חווה, מה הוא אמר לה? שתאכלו מעץ הדת, כביכול שהקדוש ברוך הוא אכל מעץ הדת ויישם כאלוהיקים. מה העניין שלך להיות כאלוהיקים? אלא מה? זה נקרא, הוא רצה לנתק אותם מאחדוס הפשוט. רצה לנתק אותם מהמלכוס היסבורך שאנחנו, מה זה יודעים, מבטל את עצמו להשם יסבורך. אני יודע שאין לי כלום, רק השם יסבורך. והיישם כאלוהיקים, אתם תחלו לברות שמיים ואורץ. זה הפגם הכי גדול. זה היה ביום השישי של הבריאה. ומילא, כל שנה ושנה מגיע התאריך הזה, מתגלה הפגם הזה, וזה מעורר דינים. בפרט שאנחנו, כל מהותנו וכל המציע שלנו, זה אנחנו בנים של אדם הראשון, משורש אדם הראשון, אז מתעורר הדינים האלה בכל שנה ושנה. ולכן רב נוסן כותב, וכל ספרי חסידס ובספרי קבלה כתוב, והגמורה אומרת, מסבירה, שהיום הראשון של ראש השונה זה דיני קשי. יום השני של ראש השונה זה דיני רפי. מה זה? יום הראשון של ראש השונה, היות ואז היה פגם, ואז היה קיטרוג המלוכים, כמו שמי שלומד תורה א' בחלק שני, שיש קיטרוג המלוכים, ואז המלוכים טענו, מה אתה בורא את האדם הראשון? אבל ואודם הראשון לא רק שפגע, לא רק למה אתה בורא אודם הראשון פגם, מזה משתלשל בכל שנה ושנה הדין הקשיא, שיש קיטרוג, ומזה משתלשל שבכל שנה ושנה יש יום הדין בראש השונה. מה זה יום השני של ראש השונה? שבס קודש, יש אחדוס הפשוט, המלך היושב על כיסא רחמים, זה מה שאנחנו קראנו כאן. ביום השביעי ניסה ויושב על כיסא כבודו, הקדוש ברוך הוא מתעלה, עצם השבס הקדוש ברוך הוא מתעלה ויושב על כיסא כבודו.
שיש אמצע שבוע, שיש זה התהפך התוך הלחם, שיש קליפס המולק, אז כיסא השם אינו שלם. וזה כל התכליס שאנחנו מגיע שבס, אז רב נוסן גם מעריך להידבר, שאנחנו אומרים את המזמורים של קבולה שבס, אנחנו גם מבקשים על אומס אוילום, יש כאן מביאים כל מיני פסוקים. אנחנו מתחילים כל בוקר אוידו להשם. איך אנחנו מתחילים? אוידו להשם קראו ושמוי, הודיעו בעמים על אלוהי סוף. מה אנחנו מבקשים? תודיעו בעמים, תודיע לכל העמים על אלוהי סוף, את השבח של הקדוש ברוך הוא. מוישה רבינו רצה לעשות את השלימוס התיקון הזה קודם הזמן. מוישה רבינו שקרב את האומס האוילום רצה להשלים את התיקון של הבריאה, להביא את האוילום לאוילום התיקון, שגם אומס האוילום כבר יכירו וידעו כל יש וטבת. כי לך תירח ובן, וזהו קירב את הערב. וזה מה זה תקיעס שויפו? והיום ביום ההוא איתוקו בשפר גודל ובאו העובדים והנידוחים בארץ מצרים והשתחוו להשם בהר הקודש ירושלים. כל התכליס שהתגלה עיר הקודש ירושלים, שהתגלה, מה זה ירושלים? רבינו מביא, יש כלולוס בירושלים שזה מוקם המקדש, שזה בירושלים יש מוקם המקדש, וזה במוקם המקדש יש אחדוס הפשוט. מה זה נקרא במוקם המקדש יש אחדוס הפשוט? שכל העולם, מה זה כל עם ישראל באים לבית המקדש, נכללים בבית המקדש. המוקם גוירם ועליסה אל המוקם, כי פני ממך הדובר ועליסה אל המוקם. מה זה בית המקדש? אומר רבינו, יש שם אבן השתייה, שמשם הושתת כל האוילום. הפשט הוא, משם נובע כל השפע של כל העולם. וזה אנחנו נכללים, שבאים לבית המקדש, נכללים באבן השתייה. וזה כל התכליס, מי שלומד תורה סמך א', רואה שהרבא מסביר שם. הרבא מסביר שאפילו על ריבוי הספורים שנעשים, אז הרבא אומר שכל ריבוי הספורים זה לפעמים מחלוקת, זה כותב מה שהדעה שלו, וזה כותב מה הדעה שלו, יש חלוקת האיצס, יש כל מיני דברים. אומר הרבא גם כן צריך להאמין שכל ספר וספר יוצא, זה תועלת בדור. זה תועלת לדור. וזה מה שאומר הרבא שמה, שיש, לתורה יש לימוס, ומקבלת משכל הכולל, מחוכמה אלוהי, מה זה? זה אבן השתייה. ועל די זה על לוחוס האבן, מה שמוישה רבינו הריד מהשמיים, זה הם מקבלים מאבן השתייה. מה אנחנו רואים? יש לוחוס ואבן השתייה, זה בחינה מסוימת. וזה מה שאנחנו צריכים להמשיך את השפע. מאיפה אנחנו צריכים להשפיע את השפע? מירושלים, עיר הקודש באבן השתייה. וזה אומר הרבא, וזה בחינת מה שנויצים על ראש השונה לצדיקים, כי ראש השונה הוא יום הדין של כל השונה. ראש השונה זה יום הדין של כל השונה. וכל אחד ואחד בא עם קדושתו וצמצומו וכל הצמצום שלו אל הצדיק הדור, שהוא בחינת קודש קדושים, הצדיק הוא בחינת קודש קדושים, שהוא בחינת אבן השתייה. זה מה שבאים לצדיק. בצדיק הוא כולל את הכל, מבחינת כי להשם מצוקי אורץ, ויש עליהם תבל שהם הצדיקים, שעליהם נשתת האוילום. מה זה, על מי אומר? יש בחינת צדיק יסוד אוילום, ולצדיקים, ועל די זה נמתקים כל הדינים מבחינת אבן השתייה. וזה בחינה, מה זה, ממה נובע אבן השתייה?
וזה בחינס אבני ינקב שנכללו כולם בתוך אבן השתייה. ינקב קיבץ אבנים וכולם נכללו יחד באבן השתייה, כי הנפושס הם בחינס אבוני, כמו שכתוב פסוק תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות, וכולם באים ונכללים בתוך הצדיק הדור שהוא אבן השתייה, ועל די זה נמתקים כל הצמצומים. זה כל המושג שאנחנו נושאים לצדיקים לראש השונה, להיות נכלל בתוך האבן השתייה, שזה כל מהות של הצדיק. יש מושג מקום בעולם שזה נקרא בית המקדש, זה נקרא ומוקם של העולם, המוקם הכי מובחר בכל הבריאה זה אבן השתייה, משם הושתת השפע לכל העולם. המוקם השפע שיורד לכל העולם, מי זה הבן אדם שמוריד את השפע? מי זה הבן אדם שיש בכוחו? זה הכהן גודל, מה שנכנס לפני ולפנים, הוא נכנס בקודש הקדושים, ועל די זה המשיך שפע לכל השנה. זה ביום הכיפור. ויש יום הנבחר, שזה ראש השונה ויום הכיפור. שאנחנו אז נכללים בכלולוס הזאתי, בכלולוס של בתוך של הראש השונה, ומזה נמשכים שפע לכל העולם. יש הלוכה בהלכות אורלה, רב נוסן כותב שמהראש השונה הקודש שנמצאים אצל הצדיקים נשפע שפע לא רק אלה מה שבאים לצדיק בראש השונה, מה שנוסעים לצדיק, אלא נשפע שפע לכל העולם כולו. כמו בית מקדש. כי זה הבחינה, כמה שיש הריבוי איסגלוס נהיה אצל הצדיקים, והצדיקים כל המהות שלהם זה לא רק בחינה שהצדיק זה חושבים שלבוא לצדיק זה הפשט הוא לראות, הנה יש ציבור גדול, ודאי ההספרוס מה שהרב אומר בתורה, כל התכלי שרואים את ההספרוס הגדול מה שיש, כדי שאז נשמע את דבר השם ביתר שאת וביתר עוז. רואים את ההספרוס, רואים שמגיעים 40,000 אנשים, רואים שמגיע לכזה מקום אחדות, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך. רואים 40,000 אנשים באים למקום אחד, זה נקרא אחדוס הפשוט, זה נקרא ברוב עם אדרס מלך. רואים שיש איזה מלכו של אוילום, רואים שמישהו מושך כאן, שבאים כזה ציבור גדול שזה לא מובן, ביודעים ולא יודעים. רואים ציבור כזה, אם הם יודעים בדיוק מה זה לבוא לצדיק, או לא יודעים מה זה לבוא, אבל באים בתמימות עם פשיטות, ואפילו אם הם לא מבינים עד הסוף, יהיו לו חזה מזול לחזה, יש בחינה כזאת, ובאים ככה לצדיקים, בכזה איסלאבוס, בכזה דברים, ואפילו נדבר עוד יותר, אפילו בכל העולם החסידי, יש כזה מושג נוסעים לאדמוירים, נוסעים לקהילות גדולות, לא, אפילו יש תקנות בירושלים, בשטיבלך במאה השערים, ובזיכרון מוישה שבראש השונה, לא עושים עניינים. צריכים כולם להתפלל במניין גדול. לא ככה, זה יותר דרך ארץ. מלכו של אוילום, רוב המדרת מלך, מקבלים התעוררות יותר גדול. מרגישים התעוררות, באים ביחד, כל כלל ישראל, מתפללים במניינים גדולים, יש התעוררות. מה זה? אחדוס הפשוט מתגלים 40,000 אנשים, 50,000 אנשים, כולם באים בשביל דעה אחת, זה נקרא אחדוס הפשוט. מתגלה מלכו של אוילום, מתגלה שיש צדיק בעולם, שאפילו אחר 200 שנה, אחרי הסתלקות שלו, שגדולים צדיקים במיתוסם יויסם מה שבחייהם, שרואים כזה איסויררה שאנשים נוסעים לצדיקים, ורב נוסן חוטב בשלוש ספורים נפתוחים, אז הרב נוסן חוטב בהלכס פיקודן מצחמתונה, בהלכס נזיקין, רב נוסן חוטב
שמי אלה שיושבים במשפט זה הצדיקים שבכל דור ודור, זה הצדיקים שהקדוש ברוך הוא התייעץ איתם בתחילת הבריאה, והם ממתיקים את הדינים בכל הדוירס, זה הצדיקים. והתכלית של הצדיקים לגלו לפרסם את אלוקוסו יסבורך בכל העולם כולו. ומה זה כל הראש השונה? וידע כל פועל כאתו פעלתו, ויבין כל יצור כאתו יצרתו, וכל אשר נשום באפוי, השם מלך ומלכות בכל משלו. מה אנחנו מגלים? אפילו כל בוסור, אפילו אנשים פשוטים, שידעו ויכירו שיש בורא כל העולמים, וזה כל הראש השונה. זה יום הדין. מה זה לגבי יום הדין? עצם הדבר שאנחנו יודעים שיש בורא כל העולמים, ואנחנו מתחילים לפחד, זה התשובה שלנו. ראיתי בספורים, אולי כבר הזכרתי את זה, יש שאלה בספורים, אנחנו אומרים לדוד השם אורי ואישי. אורי, אומר המדרש, זה ראש השונה. אישי זה יום הכיפורים. לכוירו, כמו שהתחלנו בהתחלה לדבר, איך אנחנו ממליכים את השם מזבח בראש השונה? הרי אנחנו מה לחטוי, מה לאבוינס, מה לפשוי. איך אנחנו יכולים? מה זה? אז לכוירו היה צריך להיות, קודם שיהיה יום כיפור, קודם הקדוש ברוך הוא מוחל לנו העוונות, ואחר כך אנחנו ממליכים אותו למלך. היה צריך קודם להיות יום כיפור, ואחר כך להיות ראש השונה. רק מה אנחנו אומרים? לדוד השם אורי. אורי זה מלשון אור. השם אויר לי. שאנחנו ממליכים את השם יסבורך למלך, אז אנחנו מתחילים להרגיש, איך אני ממליך את השם יסבורך, אני אתמול חטאתי, אביתי, פשעתי, פגמתי בכל מיני פגומים, במחשוב ודיבור ובמעשה, כל הגוף שלי טמא, איך אני ניגש למלך? עוד יותר, על ידי שאני יודע שאני ממליך את השם יסבורך למלך, ואני רואה כמה אני מולך חטאי, מולך אבוינוס, אז אני כבר עושה תשובה אלוהי, אני עושה תשובה מרוב בושה, מרוב בושה אני עושה, אז התשובה זה יותר גדולה. שאם היה יום כיפר, יש כמה תירוצים, אם היה יום כיפר בהתחלה, יום כיפר עושים תשובה, הקדוש ברוך הוא מוחל, ואחר כך היינו ממליכים את השם יסבורך, נכון, היינו יכולים להמליך יותר, אבל עכשיו שאנחנו ממליכים, מתי שאנחנו מלא חטאים, מלא עוונות, ואחרי שאנחנו ממליכים את השם יסבורך, אז אנחנו מתחילים להרגיש בושה, איך יש לנו כזה מלך, וכל כך חטוב הקדוש ברוך פולס משתנו, שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, משפחים אותו, ואחרי כן אנחנו חוזרים בתשובה זה, אנחנו חוזרים מאהבה, מרוב אהבה, לא רק מחמת האם הסדים, אנחנו חוזרים בתשובה מחמת אהבת השם, זה תשובה יותר גדולה. לכן הראש השונה קודם השם אויר לי, קודם אנחנו ממליכים את השם יסבורך. יש לפעמים, אם אחד שלא יודע שהשם יסבורך יושב על כיסא רחמים, אז הוא חושב מה רוצים ממני, מי אומר, מה חס ושלום יכול לכפור בכל. אבל ככה שאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא, ואדם מכיר בקורא, יכירו כל יש ותבל, כי לך תיכה כל ברך, תשבע כל לא שוי. ואדם יודע לסכן אוילו במלכות שדי, צריך להמליך את השם יסבורך. אז אדם חושב, וזה כל התכליס של מלכי הזיכרוינס ושופרס, המלכוני עליכם, מה זה תמלכון? אדם ממליך, מה אנחנו אומרים? ותן פחדכו, ושים לך אתו השם. מה זה אנחנו מבקשים? תמלוך שהקדוש ברוך הוא ימלוך? אבל דבר ראשון, אדם צריך לחשוב שהקדוש ברוך הוא ימלוך על רמ"ח איבריו ושעשה גידו. זה הראש השונה, שאדם ימליך את השם יסבורך על עצמו, על הגוף שלו, על המחשבה שלו, על הדיבור שלו, על המייסים שלו.
זה העיקר. שאדם, בראש השונה רוצים שאנחנו נגיע למדרגה, כן תשובה, איך שאנחנו עושים, אנא עבדא דקידשו בריחו, אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. כל טיפוס דם להמליך את השם יזבח עלינו. זה כל התכליס של ותן פחדךו, שנתחיל להרגיש איזה פחד בתוך הלב, שיש בורא כל עולם, שיש כיסא הרחמים, שיש המלך יושב בדין, שנרגיש איזה פחד השם עלינו. זה כל התכליס. אנחנו מוצאים, הרב מביא בתורה תיקו אמונה, שגם הרב אומר שראש השנה ויום כיפר, כי בראש השנה הוא תיקון האמונה. מה זה תיקון האמונה? בבחינת אף אמונוסך בקהל קדושים. האמונה מתגלה בקהל קדושים. זה מה שהרב מביא בתורה מ', שברוב עם אז רואים את ההספרוס היותר גדול, שיש אמונוסך בקהל קדושים, שיש פולוס המשתנוס, ושם אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, זה מתגלה. כי אז נתקבצים כל הקהילוס הקדושים, ועל די זה נתלבטים ונתקבצים כל לקוטי האמונה, מבחינת אף אמונוסך בקהל קדושים, ועל די זה נעשה תיקון המויכים. מה זה התיקון המויכים? המויכים שלנו מפוזרים. כל הניצוץ הקדושה שלנו מפוזרים. אנחנו צריכים לקבץ את זה, מקבץ נתחי עם ישראל. לקבץ את העבודה, שזה הניצוץ הזה. וזה הכל נעשה על ידי הראש השונה. וזה מה שהרב ממשיך הלאה. שהרב אומר שזה חוש הריע, זה תמיד אין השם בו, מרישס השונו, הדחיס השונו. ואחרי כן הרב אומר, מה זה, איך זה התיקון המויכים? זה התיקון של תפילין. המויכים, לקבל על עצמנו עול מלכות שמיים. וזה כל הראש השונה. ראש השונה זה להמשיך על עצמנו מלכות יסבורך. והשפע הנובע, למה בראש השונה לא מבקשים על חטאים, לא מבקשים אפילו על מזוינס, לא מבקשים רק להמליך את הקדוש ברוך הוא? כי ברגע שיש לנו, איך זה, שיש לבן אדם מלך טוב, יש מה שיש להם מלך טוב, אז ממילא כבר המלך דואג את הכל, אני לא צריך לדאוג שום דבר. אנחנו צריכים רק להמליך את המלך, לתת כוח למלך, אבל שיש מלך טוב, אז המלך כבר משפיע כבר ממילא לכל האומה. אז יש מלך טוב, אז הוא נותן כבר, המלך כבר דואג. הוא דואג את הכל. וכל הדברים האלה, הבחינה הזאת, מוישה רבינו רצה לתת את התורה לעם ישראל, מוישה רבינו רצה לעלות, ועל זה רב נוסן מסביר שלמה מוישה רבינו היה לו ירידה, כי מוישה רבינו בחינה מסוימת דחק את השער. דחק את השער. הוא קיבל את הערב רב לפני שלמוס התיקון. מה זה היה פגם של אדם הראשון? גם דחיקת השער. מה שכותב היה לך להתייעץ איתי. למה לא התייעצת איתי? מה זה אדם הראשון? מה שכתוב בארי הקדוש אומר, אם היה מחכה לשבת קודש, אז היה יכול לאכול עץ הדס. ואכל את זה ביום שישי. מה זה? הוא דחק את השער. הוא חשב שהוא יכול לתקן את זה. מה זה? וזה מה שרב נוסן מסביר, שכל הפגם, שכל הצדיקים הגדולים, מה זה הפגם שלהם? דחיקת השער. אדם הראשון אכל עץ הדת, הוא היה מחכה לשבת. אפילו אברהם אבינו שאמר במה ידע, זה דחיקת השער, ככה רב נוסן אומר. מוישה רבינו שקרב את הערב רב, זה דחיקת השער.
שלוימי המלך שלקח את בת פרוי, זה גם היה דחיקס השור, כי לא עשית לא בוי, כל העולם יתוקן. לא עשית לו וכל העולם יתוקן. כל העבודה של הצדיקים, זה לא, העבודה שלנו לא לדחוק את השור. ואחרי שאודם הראשון דחק את השעה, אז כל העבודה שלנו זה עכשיו, מה שאנחנו היינו צריכים לעשות, מה שאודם הראשון היה צריך לעשות ביום שישי, אז אנחנו עובדים עכשיו, מיום הראשון של ראש השונה עד שמחת תורה. אנחנו עובדים עכשיו, לא דוחים את השעה. לא ביום אחד? מה? מה זה שאנחנו לא דוחים שעה? לא כל יום אחד? לא ביום אחד. וזה מה שאנחנו תוקעים בשופר. מה זה תוקעים בשופר? אנחנו, מי שיודע תירא ווב, אז קודם שאדם עושה תשובה, אין לו הוויה בוי לו, הוא בחינס באימא. מה זה בחינס באימא? כי באימא זה איס אימוך, וזה כל התקיע שויפו. תקיע שויפו זה קול בלא דיבור. אנחנו לא יכולים לפתוח את הפה שלנו לדבר לקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים להגיד על חטא שחטאנו לפניך. אנחנו מרגישים מרחק. אנחנו לא יכולים, הדיבור נמצא בגולס. הדיבור אנחנו צריכים לעשות ניסירה. מה זה ניסירה? אומר רב נוסן בהלכות ראש חודש, זה הדיבור. הדיבור לא נמצא איתנו. אין לנו שלמות לשון הקודש. אנחנו לא בקדושה ותורה שאנחנו יכולים לדבר דיבור להשם יזבח. וזה הניסירה. מה זה אודם הראשון נברא? אז הוא נברא כמו שהגמור אומרת בעירובין, אח באח. מה זה נקרא? נסביר לפי מה שאנחנו אמרנו. מה זה נקרא אח? מה זה נקרא אח באח וצריך לעשות ניסירה? מה כתוב כאן? אמנם מי שלומד ספרי קבלה רואה שזה כל הראש השונה והכל, ולמעשה כל יום ויום יש את זה בכוונס, בייחודים, כל הדברים. מה זה נקרא אח? אח זה הפשט הוא, אני בא לשני. בן אדם בא לשני. הרב אומר, יש תירא פי בייס בחלק שני, כי תצא למלחומה, אוכל וקדם צרתני, אומר הרב. תירא פי בייס בחלק שני. ואותו דבר הרב מביא את הפסוק הזה, בתירא כ"א, ולא ישחס הנרוס, אוכל וקדם צרתני, יש שכל שאדם מבין את זה מיד, ויש שכל שצריך הרבה הקדמות. ושתי הדברים שמה בתירא פי בייס הרב אומר כסדר ולא כסדר, יש אודום ויש חווה, זה נקרא אח, שלא כסדר זה נקרא אח, ויש כסדר. איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? ויהי ערב ויהי בוקר. בהתחלה זה חושך, אנחנו לא רואים שום דבר. ויהי ערב, זה נקרא שלא כסדר. אחר כך ויהי בוקר. להגיד בבוקר חסדך, בבוקר רואים את החסודים, אז אין שום שאלות. אבל בלילה, ואימונוסך בלילות, בלילה אני צריך אימונה. מה זה אימונה? אימונה אני לא רואה. בתחילת הבריאה לא ראו, גם אדם הראשון, זה היה אסתורן. היה אסתורן. גם בתחילת הבריאה כבר. ביום שישי, למה זה אסתורן? זה נקרא אח באח. מה זה אח? שאני רוצה לתת לשני מתנה. איך נותנים מתנה? אני בא אליו, קח מתנה, בא אליו, נותן לו בידיים, פנים מול פנים, מה זה כל העבודה שלנו? האור הספונים, מה זה ברכס כהנים? יואר השם פונה ולכו, יישא השם פונה ולכו, שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הפנים, שנקבל את השפע באור הספונים, שנקבל את השפע שנראה פנים מפנים. רבינו מביא בתורה י"ט, זה לא דבר, אמרנו, הרב מסביר שמה, מה זה קבולת התורה, כמה שורות, וזה עוון, מה זה, שאנחנו באים לפני ראש השונה, מה זה ראש השונה?
הרי מי שאוחז במדרגה הזאתי, בו יסתת, מציון יסדקו, מזה מאיר ליבוי, הלב שמקבל וניזום משבר, כן. אחרי כן הרב אומר שמה, שכל האותיות נמשכים מהלמד בייס אלוהיקי, שמייסה בראשית, ועל די זה מתנועצץ האור שמקבל הלב וכו'. וזה מתנועצץ האור, זה נקרא לב שמח יתיב פונים. שפונוב מאיר מזדחוס הזה, אז יכול אחר לירויס, פונוב בפונים הזה, כמו מראה ולהתחרת ולשוב בתשובה. וזה בחינס פונים בפונים דיבר השם עמוכם. היינו על ידי שיש עמוכם דיבר השם, היינו שלמוס לשון הקודש, על ידי זה מתנועצץ הפונים, המאירס כל כך, עד שיכול לראות פונים בפונים. שמתנוצץ הדיבור שיש לנו את התורה בשלימוס. זה כמו שהרב אומר, כמו אמא הולכת עם הילד שלה, הולכת אפילו למבויס המתונופויס. האמא הולכת עם הילדים שלה, היא צריכה בכל מקום, אפילו מקום מלוכלך, האמא הולכת. כשאדם מקושר לתורה, אז בכל מקום הוא הולך, כמו אמא הולכת עם הבן שלה. אבל יש מקומות חשוכים, שלא רואים שם לא רואים את הקדושה, לא רואים את האורה של השם יסברך, זה בהסתורה, זה נקרא אח באח. אנחנו מוצאים להבין את זה, מה זה נקרא אח, אנחנו רואים דבר אחד, רבי אמר שמפני מה אני יותר גדול מחבריי, כי ראיתי התרמר מאחרו. אומר רש"י, אם היה רואה אותו בפונים, אז זה היה יותר. בלימוד התורה, שאדם בא לצדיק, איך צריך להיות? וראו עיניך רויסס מורךו. שאנחנו באים לצדיקים, צריכים לראות אותם פונים בפונים. לא שאני לא רואה את הפנים של בן אדם. כשאדם רואה את הפנים של הצדיק, אז הוא מבין יותר. הוא יכול לחזור בתשובה יותר. אנחנו מוצאים אפילו בהלכות שבס, הלכה. בהלכות שבס כתוב, מלאכת מחשבת עשרה התורה. מה זה? מלוכה שאני עושה עם מחשבה, אבל מלוכה שזה כלח יד, מה זה כלח יד? ככה עשיתי בלא כוונה, בלא שום דבר, זה לא נקרא מלוכה, לא עברתי איסור. שאנחנו רוצים לקבל השפעה, אז אנחנו צריכים לראות פונים בפונים, שנראה, אדם מדבר עם השני ומסתובב לו את הראש, אז הוא מתבייש, לא? אני מדבר עם השני, אני מסתובב, אני לא מסתכל עליך אפילו. זה נקרא ראש השונה, זה נקרא פונים בפונים דיבר השם, שאדם מרגיש את הקדושה, מרגיש את כל ההתעוררות, שאנחנו עומדים פנים מפנים מקבלים, שאנחנו נוסעים לצדיק, שאנחנו באים לראש השונה, אנחנו צריכים לקבל מהצדיק פנים אל פנים, לקבל את האור של הצדיק, להרגיש את הצדיק. אנחנו לא באים, לא מרגישים, גם כן מקבלים. זה בחינתך, אבל מי שזוכה, אז הוא רואה זה מה שהרבא מגלה בתורה מ', שרואים את הפונים של הצדיק, האור הספונים, ואז אומר הרבא לשון, שאז מקבלים את הדבר השם, אז מקבלים את הדיבור. אבל מי שיכול לראות את השם יסברך, שיכול לראות את האספרוס יסברך, אומנם מי רואה את הצדיק האמש ומקרב בני אודום לעבודוסו יסברך, זה בתורה מ', בחלק של נבואי עיקר אספרוס ישראל האבים שבשמיים, נמצא שהוא בעצמה האספרוס שמתפאר השם יסברך בעמו, כעל יודוי כל האספרוס והאספרוס, אזי מי שמסתכל בוי, ועיקר הדובר באיס הקיבוץ בעת שמתקבצים אילו ואוילו מהבואים לשמוע את דבר השם. וביוסר בראש השונה, שעזו הקיבוץ הגדול, אזי אספרוס גדול ביוסר, מחמד שמתקבצים הרבה בני האדם, אך חפצים להזכרב אילו ויסברך. ואזי נתגדל ונתויסף הפאר והיופי הצדיק ובעצם האספרוס, אזי מי שמסתכל באמס בזה הצדיק אמיתי, אזי הוא גם כן מקבל האספרוס הזה ונעשה אצלו גם כן בחינת תפילין מויכי.
מה הפשט? כשאדם מגיע רואה את הקיבוץ הקודש, מה זה נקרא לשמוע את דבר השם? אז כבר הסברתי כמה פעמים, לשמוע את דבר השם זה, מה צריך לשמוע איזה דרשן, לשמוע איזה מישהו משפיע שיגיד, ודאי עניין גדול, אבל לשמוע את דבר השם זה לא הכוונה שרק לשמוע איזה משפיע. לשמוע את דבר השם שאתה נוסע ואתה רואה 40,000 אנשים, שיש חלוקס האיצה, כל מיני סוגי אנשים באים, ואתה רואה שכולם באים באדרס מלך, ברוי ועם אדרס מלך, כולם מדברים מהרבה, כולם רבינו, רבינו, הכל רבינו, הכל הצדיק. אתה רואה כל אנשים הולכים לאיזה דלת אמס מיוחד, אלופים ואלופים, כולם אומרים תיקון הכלולי, כולם מייחדים את עצמם בנקודה אחת, יש כאן צדיק. כולם מסמכים את עצמם, זכינו להיות ראש השנה. זה נקרא אחדוס הפשוט, זה מייחד את כולם. אמנם שאם היינו זכאים, אז כולם היו מתפללים במניין אחד, כולם היו, ועשו כולם אגודה אחת, לעשות רצון בלב אבשלום, מה פשט כולם היו רואים, אז היה אחדוס, היה תיקון יותר גדול. אבל מה? זה נקרא לשמוע את דבר השם. מה פשט? שאני מתקרב לברסלב ואני חושב, אני ברסלבר לבד, אני יודע עובר עליי מה שאני עובר, ולפעמים נכנס כל מיני ספקות, אני אנסה כל כך הרבה ראש השנה, ואיך אני נראה, מי אומר אולי אני טועה, אולי זה ככה, אולי זה ככה, אולי זה ככה. אבל כשאדם בא ורואה עוד 40,000 אנשים הולכים בתור, זה הרואה שלנו, ואנחנו הולכים אחרו, נכיסה כצוי נעמכו, ביד מוישה ואהרון, רואים את הצדיקים, נחית כצאן עמך כמו צאן, שמי זה הרואה שלנו, זה מוישה ואהרון, אז מקבלים את הדיבור של הצדיק, מקבלים את זה בצורה אחרת. האמון בצדיק, שרואים את הפהר, ורואים איך שהצדיק מקרב כל כך הרבה מקרובים, רואים כמה אנשים נמשכים אחרי הצדיק, רואים איזה אור יש לצדיק, אז מקבלים את הדיבורים, מה שאנחנו יודעים כבר מהצדיק, אנחנו יודעים שמצווה גדולה להיות בשמחת תמיד, אבל אדם חושב, מי אומר שזה בשבילי? יכול להיות שזה בשבילי, אני כל כך שבור, כל כך רצות, מי אומר שזה בשבילי? או שהרבי אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל, מי אומר שזה בשבילי? הרבי התכוון לכל העולם חוץ ממני, אבל ברגע שבאים לראש השונה ורואים אנשים שבורים ורצוצים יותר ממני, אנשים שעובר עליהם יותר, ואיך שהם רוקדים ושמחים ומאושרים, שיש להם רבינו שעד בקול גדול שאין שום ייאוש בעולם כלל, וכולם שמחים שהיו בראש השונה ומרגישים שלקחנו את כל החבילות הצער מה שיש לנו במשך כל השנה ושמנו את זה שם בציין, ולא אחד ולא שתיים ולא מאות אלפים חבילות ששמים שם, ואם לא אז אנשים שולחים קוויטלך ומתפללים בשביל כל מיני צרות ושמים את זה, וכל אחד יודע, אני זרקתי את כל המטען הצער והעגמת נפש וכל המורש חוירה שלי, הנחתי את זה שם, והצדיק לוקח את זה ועושה מזה שעשועים, מעלה את זה מבחינת זמן, מהפך את זה, יש הנה שיספך הכל לטובה. ורב נוסן מסביר איך הצדיק מקרב, על ידי שהוא דן אותנו לקו סחוס, הוא דן את כל אחד מה שבא לקו סחוס, וזה הוא מעלה אותנו. וזה מה שרב נוסן מביא, שיש מדרש, שחוירה אני ונובו. שחוירה אני בעוונויסאי, שחוירה אני במאסאי, ונובו אני במאיסא הצדיק. בזה שאני בא לצדיק, אז יש לי נקודת טובה, בזה יכולים לעלות את הבן אדם. לכאורה בל"ג בעומר יש יותר התפארות, יש שם קיבוץ הרבה יותר גדול. אתה צודק. אבל אני שואל דבר, מה? אתה צודק. אתה יודע מה החילוק? רב שמעון בר יוחאי הבטיח שיפתור את כל העולם מן הדין.
אבל רבינו אמר שאת כל האויל המנדים, בן אדם פרטי, אין לך שום הבטחה. הרבי הבטיח שגם בפרטיות יוצאים. כל העולם נראה כלול בפנים. מה? נראה כלול בכל העולם. רב נוסן כותב בתפילה, שאני אהיה נכלל בכל העולם. זה כמה אבוידה בראש השונה. בתוך עמי אנוכי יושבת. פעם אחת אולי דיברתי את זה. העניין של ההתפארות שרבנו מדבר, לכאורה שם זה יותר גדול. כשרואים את ההתפארות של הצדיק, אתה מלך ויותר. אבל אני שואל מה התקנה של כל... רגע, שנייה. אני אגיד לך מה ששמעתי באומה. היה יהודי שיהיה זוכר איש לטויבה, קראו לו רב שבסי דלביץ'. כבר אני הזכרתי באיזה לפני ראש השונה, שאתה שואל את זה, אז אני רב שבסי דלביץ' נסע לראש השונה, ואמר שם דרושה, בראש השונה באומן, שאל, הוא הרי בא ממשפחה ליטאית וכו'. אז הוא שאל מתי שהוא נסע, זה היה מהתחלת הנסיעות שנוסעים לאומן. אז שאלו אותו, מה פתאום אתה נוסע לאומן? אז הוא אמר משל מאוד יפה, וזה תירוץ על מה שאתה אומר. הוא אמר, יש אחד נוסע לאמריקה, נוסע לאסוף כסף. פוגש את השני בשדה התעופה, שואל אותו, לאן אתה נוסע? אני נוסע לוויליאמסבורג. יש כזה מקום. שואל אותו, מה אתה נוסע? למי אתה נוסע? הוא אומר לו, איזה כתובת. אומר לו, מה אתה נוסע לוויליאמסבורג? שם יש עניים, יש שם חסידים, יש שם עובדי השם. אבל שם, אתה יודע, בבורו פארק תקבל יותר. במונסי תקבל יותר. אני אתן לך... מה הבן אדם אומר לו? הבן אדם הזה ממונסי נתן לי כתובת, אמר לי שיעזור לי, הבטיח לי שאני אבוא אליו, הוא יעזור לי. אתה שולח אותי באיזה מקום בעיר, אני לא יודע שום דבר, לא מכיר את אף אחד, מי אומר שמישהו יעזור לי? כאן יש לנו הבטחה שהצדיק אמר שכל מי שיבוא אליו יוציא אותו משאול תחתיס ומתחתו. בפרט שרב נוסן חוטב ששמע מחתן מעניין שרב נוסן חוטב את זה ששמע מחתן שרב נוסן טרוביצ'ר שכל התיקונים מה שהרבי עושה בכל השנה יש תיקונים כאלה שהרבי לא יכול לעשות את זה רק בראש השנה. לא רבנו אמר את זה? רבנו אמר את זה, אבל בכתוב בעלים לטרופה שרב נוסן חוטב את זה בשם החתן שהטרוביצ'ר מגיד שהוא אמר שהוא שמע את זה מרבנו. יש כאלה תיקונים שבמשך השנה לא יכולים הצדיקים. מה? צריך לסיים, השם יזבח יעזור שנזכה לשפע, ברכה והצלחה, נזכה להיות מקורבים לצדיקים, ואלה שנוסעים שיזכו את השפע, ואלה שלא נוסעים על ידי האימונה שמאמינים בצדיקים, בכל מקום אשר אזכיר את שמי יבוא אליך וברכתיך, בכל מקום שנמצאים ממשיכים את האור של הצדיק, ביסגליה וביסקסיה, והשם יזבח יעזור, והכויסי לכם ברוכה עד ולידי, שלכל יהודי יהיה לו שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, בספרון של צדיקים גמורים, והקדוש ברוך הוא יעזור, שתכלה שונו וכאילו לסיו, ותאכל שונו וברכוסיו, השם יעזור שיהיה שידוכים הגונים, ופרנסה ברווח, ונחת מהילדים, ושהעיקר נחזור בתשובה, ונזכה כל ימינו להיות בשמחה, ולחיות חי רבינו, להיות מקושם לצדיקים, לחיות, להתרומם קצת, יסנרים מאופר קומי, שנזכה להתעורר ולהתעורר בתשובה, ולקום, ולעשות רצון אבינו שבשמיים. נהיה לראש ולא לזנב. לראש זה ראשי טייבס. לסויס רצוי אבינו שבשמיים.